כשאני פוגשת את האומנית מירית בינון בתערוכתה החדשה מרבצים צבעוניים, אני לא מופתעת שדווקא היא, האישה הזאת, יצרה את הציורים העזים, העוצמתיים והססגוניים האלה. בינון, דמות צבעונית בפני עצמה, מסבירה בלהט על יצירתה, כנראה כאילו היא ממש יצאה לביקור חפוז מתוך אחד הציורים התלויים כאן בתערוכה, ועוד רגע קאט תחזור על הדמויות הנשיות שעל הקיר. כשאת נכנסת למשהו אובססיבית, את עושה במאות. הכל אני עושה באובססיה. אני מתחתנת באובססיה, מתגרשת באובססיה, הכל אני עושה באובססיה. באמת, הכל באובססיה. אני עושה ילדים באובססיה, מדברת באובססיה, אני עובדת באובססיה, אני מוכרת באובססיה. האומנות שלי זה אובססיב ארט. לפעמים אני מאוד אוהבת את התחושות של הציורים שלי. אפילו שאסור לגעת באומנות, אבל כאילו אני מאוד אוהבת. בוא תרגיש, בוא תרגיש, כפרה, בוא תרגיש, אתה חייב. בוא תרגיש, תיגע, זה הכל קוצים. בוא, פה לפה, תראה למה אתה חופר. תראה, כן. ממש. ממש אתה יכול להרגיש את החומר. ואני מאוד אוהבת את זה. אני משתמשת בהמון המון חומר. אם אתה לוקח את זה, נותן את זה למישהו בראש, אתה גומר אותו. נכון. זה הכל קוצים. כדי להגיע לדברים כאלה, אתה חייב הרבה הרבה חומר. גם דרך אגב, אני הרבה עושה נזילות. אני לוקחת ציור, אני שם חומר, ואחר כך אני מעלה אותו, עושה בום בום ככה, ואז משכיבה אותו. ואז עוד פעם אני שם חומר, ובום בום דופקת אותו, ומשכיבה אותו. זה מפנק אותי ברמות. שמאוד מאוד משך אותי, זה גם הצורות האלה שהן קצת שבטיות, קצת ראשוניות כאלה. בכל אישה יש את כל מה שאישה צריכה שיהיה לה. ציצים גדולים, שפתיים עבות, טוסי ככה מרופד, וזה מאוד מאוד שופע כל טוב. תגידי, יש לך חלומות? בטח. אני מתכוונת לחלומות, מדברת על חלומות, אז כבר אנחנו, אם לחלום אז לחלום הכי נכון, אז בטח אני רוצה להציג במומה ובניו יורק, ואני רוצה שבעתיד כשיבואו ימים אז יש את הספריות ויש את הספרים של פיקאסו ורמברנט ומירית בנון ודלי וכו'. חלומות, את אמרת.